נו, רבותיי, אנחנו עכשיו ביום שישי, ה-21 לפברואר 2014, דוקטור חיים ריידר מבצע טיפול בהרדמה מלאה. הנה דוקטור מרק המרדים, הנה הסייעת יבגניה אופיצרו ממוסקובה. כאן אנחנו מבצעים כאן פה שלם. עכשיו דוקטור ריידר מחדיר שתלים בלסת התחתונה במרכז רפואי דבורה שוורץ ערד ברמת השרון. תושבי אשקלון והסביבה, כולל כל דרום הארץ, כולל אשדוד, מוזמנים להגיע למרפאה של דוקטור חיים ריידר באשקלון על מנת לקבל אבחון והכנה ולבדוק התאמה לטיפול בהרדמה מלאה. טיפול של בין 2-3 יוצאים עם פה שלם בהעמסה מיידית, והכל במרכז הארץ בסטנדרטים הגבוהים ביותר. גם לתושבי אשקלון והסביבה מגיע סטנדרטים גבוהים. שבת שלום לכולם. כל טוב.